יוסי ברודני, באמת על העבודה המופלאה שלו, ואני רואה כאן את התוצאות. אז תודה יואב שהזמנת אותי, אני שמחה להיות כאן. ומה שאלתך הבנה... מה שלומנו? לאומית, את יודעת, ראינו כל השבוע, בלגן, אז העניינים, בסוף כאילו... תראה, אני מסתכלת לאומית ובינלאומית, כי אני חוזרת מהרבה נסיעות עכשיו, גם בקירגיסטן וגם במפגשים של מדינות הים התיכון, וגם בפרלמנט באירופה ובנאטו. מצבנו לא רע בהיבט הבינלאומי. מתחילים להבין אותנו יותר גם באירופה. שזה אומר. ולהתייחס. אתה יודע, אני אגיד לך משהו, בפרלמנט הפלסטיני, בפרלמנט האירופאי, דיברו על הפלסטינים בהקשר של טרור בנאטו. אמנם תקפו שם את אבי דיכטר, אבל התחילו להבין שהטרור נראה אותו הדבר בכל מקום בעולם. זה לא משהו שמיוחד לנו, והרבה דברים שהתחילו כאן, במדינת ישראל, הגיעו, אגב, זה דברים שכתבתי גם בספרים שלי לפני הרבה מאוד שנים, הגיעו אותו מודל הפעלה, אותה התנהלות, אותם תאי טרור, אותם קריאות אללהו אכבר של טרוריסטים, שכמובן זה קודם כל פוגע בעולם המוסלמי, כי רוב קורבנות הטרור, למי שלא יודע, הם מוסלמים, אבל קצה נפשם, גם של אנשים בנאטו שאמורים להתמודד עם העניין הזה, הם נערכים והם משתדלים ללמוד במדינת ישראל איך היא מתמודדת באופן אפקטיבי, ואתה יואב כפרשן צבאי כל כך הרבה שנים, בקיא בנושא ביטחון, מבין את זה שיש לנו הרבה מה להעניק, מעבר לזה אנחנו חולקים הרבה מאוד מודיעין כדי למנוע פיגועים באירופה, על אדמת אירופה, לא תמיד זה בא לידי ביטוי, בהצבעות לטובתנו באום או בכל מיני פורמים בינלאומיים, שזה מאוד מצער אותי. אני חושבת שאם אנחנו נותנים ומצילים חיי אדם, בוקר טוב לחברי איציק שמולי. ולכן אנחנו מתמודדים עם העניין הזה, ולאט לאט מקווים שמבינים אותנו יותר. יחד עם זה, צריך להגיד שקרו כמה דברים מאוד טובים, יואב. ראש הממשלה נתניהו, הנשיא טראמפ, כל הנושא של האמירה איראן, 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 אז איראן עומדת על הגדר היום בסוריה, היא על הגבול שלנו, היא מפעילה מיליציות שיעיות, היא מפעילה את חיזבאללה, אבל קרה דבר טוב, הנשיא טראמפ נסוג מהסכם הגרעין, ואיראן נחנקת כלכלית, נחנקת כלכלית. הציר השיעי הזה, שהוא כל כך בעייתי, בעצם אנחנו נקלענו למלחמה שהיא מלחמת ענקים, לא לנו, בין הסונה לבין השיעה. אני קוראת לזה מלחמת הסושי. הסונה, האסלאם הסוני והאסלאם השיעי, שזה הולך 1400 שנה לאחור, לא נוגעת לנו, וכדי להסביר לכם את עומק השנאה, אני יכולה לספר לכם שלפני כ-10 שנים, ריינתי בכלא באחד ממחקריי את סגן ראש ממשלת החמאס. דה פקטו סגן ראש ממשלת החמאס, והוא אמר לי שהוא מעדיף שהבן שלו יתחתן עם אישה יהודיה ולא עם אישה שיעית. באמת? חברי הכנסת, אורן חזן יודע מזה? לא, באמת. אני מאחלת ליוסי וצחי הרבה מאוד מזל טוב, ושבאמת יבנו בית שמח ופורח במדינת ישראל, ואני מניחה שהם יודעים שיש להם מספיק קשיים כדי שאנחנו נעמיס עליהם. ואני שמח שחברי הכנסת מהליכוד אמרה את המשפט הזה, שיש בו הרבה שכל, היגיון וחמלה. כן, והרבה... שנייה, דאגה, שנייה, בואי. הרבה שכל והיגיון וחמלה ואנושיות, ולא רק פופוליזם, שנפוץ בחוזרנו. אגב, משפט, מה שאמר, ואז כניסתה משפט פרשני, אני לא בטוח שמישהו פה שם לב לזה. בעולם היום יש שתי מלחמות פעילות, אחת בתימן ואחת שתכף תיגמר בסוריה. זהו, לעולם נשבר במלחמות. נכון. וזה מתחבר לדברים שם. ובתימן, מי עוד עומד מאחורי ה... איראן, כמובן. איראן, איראן מפעילה את החות'ים נגד הסעודים. איראן, אגב, מממנת את החמאס נגדנו, ומנסה לגרור אותנו למלחמה בעזה. תדעו לכם, איראן, עם הג'יהאד האסלאמי ועם הכסף לחמאס, תגידו, הם סונים, אלה שיעים, מי שמכיר את הדקויות, בקטע של יהודים הם יכולים להתאחד נגדנו. ואיראן עומדת היום, אויב מספר אחד שלנו, וצריך להבין שראש הממשלה ראה את זה הרבה שנים קודם לכן, ובא עם העניין הזה גם במנהיגות, גם בקונגרס האמריקאי, גם נגד כל הסיכויים, אבל היום אנחנו רואים שזה נכון, ואיראן היא מייצאת טרור מספר אחת בעולם,
היא לא מדינה תומכת טרור, היא ישות טרור, מדינת טרור בפני עצמה, שכשאני מספרת, אתה יודע, יואב, הייתי בפורמים הבינלאומיים, אני תמיד מספרת, תדעו לכם, אבא שלי, כשהוא ברח מאיראק, הוא ברח לאיראן. הוא קיבל מחסה, הייתה מחתרת יהודית שבאיראן. הוא היה שנתיים, הוא דיבר פרסית שוטפת, אבי זיכרונו לברכה. ואני זוכרת אפילו כילדה שהוא היה מקשיב לכל ישראל בפרסית כדי לשמר את השפה. זאת אומרת, איראן הייתה, זה היה משהו אחר לגמרי. אנשים עבדו, סולל בוני עשה פרויקטים, היו יחסים מצוינים עם איראן. אבל איראן התהפכה, הייתה שם מהפכה, וכמובן שגם האזרחים באיראן ברובם, מבני ערובה של משטר תיאוקרטי, רצחני ואכזרי, שעושה בהם שמות, המיעוטים שם לא זוכים לשום דבר, אני לא מדברת על הקהילה הגאה שהם פוגעים באנשים, מוצאים אותם להורג, מתעללים בנשים, סוכלים נשים, אבל האום מתעסק איתנו בכל מיני שטויות, ולצערי הרב גם באום אנחנו רואים ייצוג של כל מיני ישראלים, כמו נציג בצלם, שזה שהוא יושב ליד שלט מדינת פלסטין, לא צריך להוסיף כלום, הוא מייצג כנראה את מה שהוא חושב שיהיה מדינת פלסטין, אבל את מדינת ישראל ואותכם ואותי, ואת רוב הישראלים, הוא כמובן לא מייצר. טוב, בצלם, זה לא ארגון ישראלי. לאיזו תכלית? למה? מה הייתה שם? למה איראן טרוריסטית? לאיזו תכלית? רגע, שנייה. מה הם רוצים להשיג? שנייה. קשה לי עם השאלות תוך כדי, כי אם אתה תשאל, אז בוא תעלה לפה, ואז אני אשב שם, ואז אני גם... כל בסדר. אבל כבר שאל וכבר נתנו שאלה, אז הוא שאל לאיזו תכלית איראן טרוריסטית, אני רציתי לשאול על עזה בהתחלה, אבל בואו נתחלנו עם איראן, נסיים עם איראן, אז ניקח את השאלה הזו של למה איראן בעצם רוצה לייצא את המהפכה של הטרור, אני חושב שאמרת את זה, המלחמה בין נשים לסונים, ואני אוסיף לזה, מה הסיכוי האמיתי באמת לבלום אותם? כי אנחנו רואים, גם אם עכשיו יש טראמפ, בעוד 4 שנים יהיו דמוקרטים, וזה תהליכים ארוכי טווח, אנחנו רואים הרי את העליות והמורדות בעניינים האלה. נכון יואב, אבל מה שקורה, התחושה היא שהאיום הוא לא רק על מדינת ישראל. אני תמיד אומרת, תראו מה איראן עושה ללא מטריה גרעינית. תארו לעצמכם שהיה להם נשק גרעיני. תארו לעצמכם שהיה להם נשק גרעיני. זו הייתה קטסטרופה, ואת זה אנחנו מונעים בכל דרך. כוחות הביטחון שלנו, מוסד, עושים עבודה נהדרת. רוב הדברים אתם לא יודעים, ויש עיתונאים שיודעים, ויודעים לשמור סוד ולא רוצים לכתוב על זה בעיתונים כמו שחלק מהאנשים שהם חסרי אחריות עושים, שלא ניתן היום, מאוד קשה לשמור סודות במדינה הזאת, אז מה שצריך זה שהאויב שלנו רק... אבל את יודעת למה קשה לשמור סודות? מה? את יודעת למה קשה לשמור סודות? בגלל האינטרנט. לא, בגלל שמי שאמור לשמור עליהם, בין אם במערכת הביטחונית ובין אם במערכת הפוליטית, לא יודע לסתום את הפה. העיתונאים לא חולמים את המידע בלילה. אני, אתה יודע מה, אני מסכימה איתך, ויש לי חוק בעניין הזה. תראו. לא, יואב צודק. אני לא חולם את המידע. כי מה שקורה, יש הרבה מאוד לשעברים, ותראו, כשאתה לשעבר, היית בתפקיד מסוים, אתה מרגיש שכל מה שרכשת במהלך התפקיד, הוא הופך להיות הקניין הרוחני שלך. אם אתה רוצה לכתוב ספר, אתה צריך לעבור ועדת שרים ואישורים וצנזורה. אבל אם אתה רוצה לשבת על הקורסה, כמו שאנחנו יושבים עכשיו, ולדבר, אז יש כאלה שהם מדברים ומדברים, ומדברים, אז יש לי הצעת חוק שמדברת על זה שהם לא יוכלו לדבר, וכל מה שנרכש במהלך תפקידם הוא סוד מדינה וללא אישור, הם לא יוכלו לעשות את זה. אני יכול לגלות לך סוד לשנייה? אבל באמת סוד, עליהם אני סומך, אבל שאת לא תדליפים. יודעת מי גדולי המדליפים? הפוליטיקאים. וגדולי הפוליטיקאים שמדליפים הם השרים. אני אומר לך את זה באחריות 32 שנים אני במקצוע. טוב, אז אתה בקיא בזה יותר ממני, אני 3.5 שנים פוליטיקאית, שלא הייתי בפוליטיקה, סגן אלוף במילואים דוקטור לקרימינולוגיה, לא התכוונתי להגיע לפוליטיקה, אבל אני יכולה לספר לך שכנראה יש משהו במה שאתה אומר, כי בוועדה הראשונה שהשתתפתי בכנסת הזו, בוועדת חוץ וביטחון, קיבלתי אס-אמס מעיתונאי, והוא שאל אותי, מה ראש אמן אמר בוועדה? סליחה, אני גדלתי בצבא, מה זה מה ראש אמן אמר בוועדה? זה ועדה מסווגת, היא סגורה. אז הבנתי שאני כמובן אמרתי, אתה יודע שאני לא גדלתי בשלולית הזאת, וכמובן שלא אמרתי, אבל אחרי 10 דקות הייתה לו כל האינפורמציה. זאת אומרת שהיה כנראה מי שסיפר לו, אגב,
לא בהכרח אופוזיציה, קואליציה, אתה יודע שמדליפים לכל הכיוונים. כן, כן, כן. ולכן הגענו למצב... אתם לא יותר גרועים מאחרים. שאנחנו עושים את הדיונים הסגורים והמסווגים בוועדות מאוד מצומצמות, בוועדת משנה למודיעין ושירותים חשאיים שאני חברה בה. בוועדה שלי, אני יושבת ראש ועדת משנה להגנה בסייבר, אז אנחנו עושים את הדיונים שנוגעים לסייבר. זה ועדות שלא לא מודלף מהן דבר. טוב, בואי נדבר קצת, אני רציתי לפתוח לשאול אותך על עזה, אני באמת לא בקנטרנות, ביום ראשון שעבר ראש הממשלה ושר הביטחון מדברים גבוהה גבוהה, אם יהיה אז ואז ואז יקרה. ביום שלישי בלילה, ב3:30 בבוקר, אזרחי באר שבע מתעוררים לאזעקה, רק בנס אנחנו מסיים את האירוע הזה, בתושייה באמת מדהימה של אמא, שבתוך 45 שניות מבינה מה קורה, מוציאה את הילדים, מורידה אותם לממד, סוגרת את הדלת ומצילה את חייהם, ובסופו של דבר, כלום. איך זה? אז זה לגיטימי, אבל אז למה להצהיר את כל ההצהרות ולהכניס את כל הציבור פה לאיזושהי ציפייה מטורפת שבסוף כלום? ציפייה למלחמה? אני לא יודעת ציפייה שיהיה פתרון. ציפייה למלחמה, אנחנו אוהבים מלחמות. לא, שיהיה פתרון, ציפייה שיקרה משהו. אני אגיד לכם מה קורה. ואתה כמובן מכיר את זה מצוין. אבו מאזן חונק את עזה. יש אמירות אסלאמית בעזה שקמה לה, יש מריבה בין הכנופיות הטרור האלה, של אבו מאזן ושל החמאס. זאת אומרת, שליטת חמאס, יש עוד כל מיני ארגונים, וזה לא משנה כרגע. החמאס שולט בעזה, הוא הכתובת השלטונית בעזה. אין קשר טריטוריאלי בין שתי הישורות הללו. מעולם לא היה. אבו מאזן מקבל כספים שהוא מסרב להעביר לתשלומי משכורות בעזה, והוא מחכה שעל גדעוני צהל, ועל דמם של חיילי צה"ל, אנחנו נביא את אבו מאזן לתוך עזה. עכשיו, אני יודעת שיושב ראש המחנה הציוני, אבי גבאי, הוציא ציוץ בטוויטר. צריך להחזיר את אבו מאזן לעזה. את מי צריך להחזיר? אנחנו צריכים להחזיר את אבו מאזן לעזה? זה התפקיד שלנו להיכנס במריבה בין הכנופיות האלה? שזרקו, החמאס זרק את אנשי פתח מהגגות, והם ברחו אלינו, אלה הניצולים, כדי שאנחנו נציל אותם, אנחנו צריכים, בואו נגיד, שגם אבו מאזן וגם החמאס חורשי רעתנו. אני רוצה להזכיר לכם שטילים נורו על שדרות ועל הנגב המערבי מעזה, כשאבו מאזן ישב שם. יש לנו זיכרון נורא נורא קצר. טילים נורו, מחבלים יצאו לפיגועי התאבדות, כשאבו מאזן ישב שם. גלעד שליט נכתב כשאבו מאזן ישב שם. ההסתה של אבו מאזן גם היום היא לא שונה. הם לא אותו דבר בעיניי. כי אבו מאזן רשות פלסטינית חתומים על הסכם, הוא הטוב וחמאס הוא הרע, לפחות לפי הכרת ראש הממשלה נתניהו. תראה, גם ראש הממשלה נתניהו לא רואה באבו מאזן את משאת נפשו. למרות שאנחנו יודעים שאנחנו לא בוחרים לא את האויבים שלנו ולא את המנהיגים שנעשה איתם הסכמים. אבל להגיד לכם שהם מקיימים את ההסכמים, שאין טרור מתוך היוש, שאין הסתה בלתי פוסקת, שאצלנו בבית, רובין ואני אוהבים לראות את אל-ג'זירה. אל-ג'זירה, אל-מנה. תשמעו, מה זה? אתם באמת מאמינים שמה שמדברים בעברית זה באמת השפה שמדברים לבני עמם? יש הסתה מטורפת וברשתות החברתיות, וקריקטורות הן אנטישמיות. זה לא מחנכים לשלום, נקודה. לא אבו מאזן, ולא חמאס בטוח. ומנגד, יש מנגנוני ביטחון פלסטינים ביהודה ושומרון שנלחמים כל יום בטרור ושותפים איתנו פעולה. גם את זה את יודעת, את יושבת בוועדת המשנה. נכון, נכון, ולכן אנחנו מקיימים את הקשר הזה עם אבו מאזן, אבל צריך להוסיף עוד משפט אחד, יואב. בלי המנגנונים האלה ובלי שיתוף הפעולה עם צה"ל ומנגנוני הביטחון, הטרור הזה יפיל את אבו מאזן. זה ברור, אבל אני שואל אותך... לא, זה לא ברור לקרקע. את הפלת את האחריות על מה שקורה בעזה על אבו מאזן, ואני אומר, זה בכלל לא משנה, זה מתנפץ עלינו ישראל. איך אנחנו פותרים את הבעיה הזאת? אני אומר, לעזה, מי ששכח, יש גבול עם מצרים. צריך להגיד את זה בכל רם, מעבר רפיח, צריך להישאר פתוח. נמל ושדה תעופה. ממצרים יכול לספק להם את כל הצרכים, אגב, ולהציל את מצרים מקריסה כלכלית. הפתרון היחיד לעזה הוא איזשהו, יכול להיות שהאמירות האסלאמית תהיה בפני עצמה, אבל גם היום כשרוצים להשיג איזשהו הישג של הפסקת אש, או איזשהו הסדר בתוך עזה, עם מי אנחנו מדברים, אתם חושבים? עם המצרים. זאת אומרת שמצרים היא הכתובת. ואני אגיד לך עוד משהו, ואתה יכול לקחת את זה ככותרת.
גם לגבי אבו מאזן והרשות הפלסטינית, גם אם אני באופן אישי חשבתי שאפשר יהיה ללכת לפתרון שתי מדינות, שהם כמובן לא אומרים לשני עמים, הם אומרים, הפלסטינים וגם הרשימה המשותפת שיושבת בכנסת, מה הם אומרים? מדינה פלסטינית, לאומית, ומדינת כל אזרחיה, ומסתנניה, והאזרחים בכל מיעוטיה, שזה בסדר. אבל הם לא יגידו מדינה לאומית לעם היהודי. זה, את המילה יהודי לא תשמעו מהם. זאת אומרת שהם רוצים עוד מדינה ערבית. אז יש להם אמירות אסלאמית בעזה, יש להם את, את הרשות הפלסטינית, יש להם שמדינת ישראל שהם רוצים להחריב אותה ולהיכנס בעצם כמדינה במקומה, ויש להם גם את ירדן ש-70% פלסטינים. יכול להיות שצריך לחזור לאופציה הירדנית בכלל, כשאנחנו שולטים במעברי הגבול, כי לא יהיה, כנראה הם לא יכולים להחזיק את עצמם, ועוד מדינה ערבית כושלת שנסמכת עלינו, אנחנו לא נוכל לקבל. אני רק מנסה להבין למה שהירדנים ירצו את הדבר הזה שראש הממשלה מהליכוד יצחק שמיר הכשיל בהסכם לונדון ב-1988, ולמה שהמצרים ירצו את כאב הראש שנקרא עזה, כשמנחם בגין בהסכם השלום לקח אותה בשמחה רבה, המצרים לקחו את סיני ונתנו לנו את עזה בחוכמתם כי רבה. אני רוצה לומר לך שזה לא עניין של רצון, אבל עזה היא קייס סטאדי, עזה היא מקרה בוחן. אתם יודעים למה? כי את עזה עזבנו. אין שם חייל אחד, אין שם מתנחל אחד, אנחנו על גבול 67, מעבר לגבול יש קיבוצים, אין אי הסכמה גם בקרב אזרחי ישראל שאנחנו בשטח שלנו, והם עדיין, מוצאים טרור מעזה כלפינו, נלחמים בנו, מנסים להיכנס כשהם אומרים, כשהם עומדים על הגדר, ומישהו בטעות קורא לזה מחאה, זו לא מחאה, זו מלחמה, והם קוראים לנעוץ את מפתחות השיבה, השיבה לאן? הבעיה ברורה, מה הפתרון הוא קודם כל לא להיגרר למלחמה שאנחנו יודעים שתחזיר אותנו לאותה נקודה, ולפעול בצורה חכמה. אז כל האיומים ששמענו משרים היו סתם מילים ריקות באוויר? כשראש הממשלה אמר שנגיב בעוצמה, תאמינו לי שאנחנו נגיב בעוצמה. אנחנו בינתיים, או רגע, אני רוצה להגיד לכם מה קורה בינתיים. מה אנחנו עושים? את יודעת מה, אם את יודעת מה אני אספר לך, קבינט החליט לא לעשות כלום, באחריות. אז אני אגיד לך מה כן עושים. מסיימים לגמור את המכשול שאתה מכיר אותו איתי. זה לא תגובה בעוצמה. רגע, מסיימים לגמור את המכשול, מכשול אדיר, שהוא בהחלט סוגר לנו את הגבול ולא מאפשר לבחור. מנהרות, שזה דבר נורא חשוב. חושפים את המנהרות. ואני אומרת שלא יחק היום שהם ימשיכו באופן הזה והם ימצאו את קבורתם, ראשי החמאס, בתוך המנהרות, בעבורות שהם קרו לעצמם. רגע, אני רוצה להבין, זה אומר שאם זה יימשך הטרור הזה, ישראל תחזור לחיסולים של ראשי החמאס, זה מה שאת אומרת? לדעתי, כן. לדעתי היא תחזור לחיסולים של ראשי החמאס, ולדעתי, אני בכלל חושבת, שלא צריך לאפשר להם להתקרב לגדר, ואני מניחה שזה מה שיקרה. אנחנו רואים שחמאס, גם ביום שישי האחרון, שולט בגובה הלהבות באופן חד משמעי. אגב, אנשים שם, למשל, אני הייתי מצפה ממנכ״ל בצלם, שהוא יגיע לאום ויגיד, תשמעו, החמאס משתמש בילדים כמגן חי. איפה יוניצף? איפה כל ארגוני שוחרי זכויות אדם, זכויות הילד? כשמדובר ביהודים, ואלינו נכנסים כיהודים, תאמינו לי, יש לי 20 שנות חמאס שריינתי בתוך הכלא, כולל השייח אחמד יאסין, כולל כל הפרלמנט של החמאס, כולל מחבלים מתאבדים שנכשלו, כולל משלחים. אני מכירה את החמאס ואת הדרך מחשבה של החמאס. החמאס, אם הוא יקבל הודנה, הוא ינצל כל דקה להתעצמות עד הסבב הבא. הוא לא יישב בשקט. ואם אנחנו חשבנו שתהיה סינגפור ברגע שאנחנו זזים, יוצאים מעזה, ומנצלים את הזמן ואת המשאבים כדי להשקיע בבני עמם, אנחנו רואים שזה לא קורה. ומה שרוצה היום החמאס, שאבו מאזן יבוא להיות ראש ממשלת, ראש עיריית עזה, יפנה להם את הזבל ויסדר להם את כל העניינים שבין של האזרחים בעזה, מודל חיזבאללה, והם ימשיכו לעשות טרור נגד מדינת ישראל, או להתעצם ולאגור כוח. אין מונופול על הכוח בחברה הפלסטינית, זה לא כמו שהיה אצלנו, שבאמת בן גוריון בהחלטה מאוד אמיצה, כואבת, קורעת, בסופו של דבר, אנחנו יודעים
שמולנו יש ישות טרור עם יכולות צבאיות מאוד גבוהות, שהולכות ומשתפרות גם בתחום הסייבר, צריך להגיד את זה, ואנחנו צריכים להילחם בה. השאלה אם אנחנו צריכים להיות הפרוקסי, השלוח של אבו מאזן או של האיראנים.